לפחות לעבור לפחות למדרגה הראשונה. לא, לא בקיר, הוא עלה מהקיר. איפה שמלוכלך, תתנו את זה. אסור לעזור, קרובי אמר שאסור לעזור. אני אמרתי כזה דבר? אתה רואה את זה? אה, לא? לא. אנחנו מצלמים, אבל איך נעזור לנו? אה, אז נכון. אנחנו רוצים לעזור, אנחנו לא יכולים. בדיוק. אומרים, או לא רוצה, אין לא רוצה, יש לא יכול. אנחנו לא יכולים.